אבא הוא בטח ישמח, נדמה לי שהוא מסתובב במדבר. הלכה היא לאבא, חשבה שהוא ישמח. בדיוק היא יוכל איתה באמצע המדבר. קפצה היא לתוצאה. אבא! אריאלה!
את עיניה הרימה, ומה היא רואה? מי זה פה? הנה אמא, והנה גם אבא, וגם אריאלה. אפילו הדוד דבני קורא לה, ושואף הולכה בקול רם וברור.